ועוד הם ממשיכים והם מענים אותי, והשבב שלהם גם עושה לי תגובות חשמליות בהתאם למה שאני עושה בטלפון. ודברים האחרונים שעשיתי זה שיניתי, הכנסתי מילות מפתח חדשות שעד עכשיו לא השתמשתי בהם לאחד הסרטונים, והמילת מפתח הייתה brain device ו-brain device controller, מילה שמה שהם שמו לי בה זה מרגיש משהו גס בתוך המוח, כמו איזה חתיכת ברזל מסריחה, ולא סתם איזה שבב קטן, ימח שימם, שמשהו שכאילו פיצצו לי את כל המוח איתו, ככה זה מרגיש. אז במקביל לכך שאני גם עכשיו, כשאני אומר את הדבר הזה, זה מזדעק בתוך המוח שלי, עושה בוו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 ו חזק כזה, בעקבות מה שאני אומר. אז בקיצור, אז בעקבות כך שהשתמשתי במילת מפתח החדשה הזאת, אז עושה לי בתוך המוח תגובות שמשהו שעוזר לגוף שלי הוא לא שלי, בתוך המוח שלי שהחדירו לי לגוף בכפייה, וממשיכים בעזה ללא מורא וללא חשש גם עכשיו, גם למנע ממני שינה וגם להמשיך ולבצע ניסויים במוח בכפייה למרות כל מה שנמצא, כולל ברגעים אלו שאני מדבר, שעה 3:12 גם דקירות ובוין שמאל הרגע קיבלתי, אז הזכיר לי 17 במרץ 2023 לפנות בוקר יום שישי.